מנסים להקים כאן פרויקט חדשני ושאפתני מאוד בתחום האנרגיה הירוקה. ממש בכיכר הזו כאן מאחוריי תוקם טורבינה בגובה של 5 מטרים, טורבינת רוח, בדומה לדברים אחרים שקיימים במדינות מערביות אחרות בעולם. הטורבינה הזו בעצם תפיק חשמל מאנרגיית הרוח, למרות שהרוח הממוצעת שנושבת כאן בחדרה עומדת על כ4 קילומטרים בשעה. מספרים לנו שהטורבינה הזו תוכל להפיק לא פחות מ-20,000 קילוואט בכל שנה בממוצע, ואם קילוואט אחד של חשמל שקול כשקל וחצי, בעיריית חדרה מתכוונים למכור את האנרגיה הירוקה הזו לחברת החשמל, ובעיקר להשתמש בה כדי להאיר כאן את הפארקים הציבוריים בחלק ההולך ומתפתח הזה, וגם את מבני הציבור. כאמור, האנרגיה הזו כל כולה ירוקה. בוא נשמע דברים שאומר לנו הערב ראש עיריית חדרה צביקה גנדלמן. חודש אפריל, אני מאמין, תושבי מדינת ישראל יוכלו לראות טורבינה ראשונה ממערב לכביש החוף. בהמשך, הטורבינה הזאת ועוד שאנחנו מתכננים יספקו חשמל למוסדות ציבור במערב העיר, ובהנחה שהכל יתקדם אז לשאר העיר. מדי חודש אנחנו משלמים לא מעט כסף